לדבר הזה כי הייתי במשבר. היית בשפל נפשי, אפשר להגיד? הייתי במקום נמוך, אתה מוצא את עצמך מעורער. והלכתי לשמוע איזו הרצאה של בחור שמדבר על איזושהי דרך שהוא עבר. בסוף ההרצאה אמרתי, אני עושה את הדבר הזה. איירון מן, איש הברזל, טריאטלון קשוח במיוחד. אני ספורטאי מנטלי, אני לא רואה בעצמי ספורטאי. אני באתי מאפס, בגיל 18 הפסקתי לעשות ספורט, ובגיל 37 חזרתי, 20 שנה. 20 שנה, 102 קילו. ויש לך את הוויז'ן של הסיום, איך הוא ייראה? בוודאי. אני מתווך, יש לי משרד תיווך. אני מסיים חוצה את הקו סיום עם הדגל של המשרד תיווך שלי. באמת, הוא מודפס. על האופניים, כל האופניים. אני חשבתי, יהיו לי דמעות, אני אצעק, תודה אלוהים. הייתי כבר בראשון. אתה אומר לי סמל של התיווך? כן. הדבר הזה נותן כוחות. משהו שהוא בלתי מוסבר. אני מרגיש מצוין. תביא עוד. הגשם לא מטיע אותי. הנעליים שלי רטובות. זה עוד יותר קשה, אבל זה קטן עליי. האיש הזה הוא איש ברזל.